עכשיו כבר אחרי חצות, מתחיל להזריח האור, תרתי משמע, כן, ואנחנו במעבר המיוחד הזה בין בדמי חיי, בין יום הזיכרון, שאנחנו כואבים את הצדיקים הקדושים שמסרו נפשם, והשמחה שהחיים שהם הביאו, כן, כל כך מזכיר לידה, שיש הרבה כאב ודם, אבל יש שמחה גדולה של חיים, וככה כל הקדושים שזכו להיות המזבח בשביל להעמיד אותנו, להעמיד את עם ישראל בתחייתו. כן, חז"ל אומרים, אם ראית, לא זוכר את הלשון המדויק, אם ראית בית קברות, תדע שיש עיר סמוכה. כן, כשאנחנו רואים שיש קברים, אז זה אומר גם שיש סמוך לכאן חיים. וכך אנחנו רואים, הגאולה היא כמעט כמעט עם הרבה כאב, אבל זה כאב שכל עץ צרה ליעקב וממנה יבשע. כן, ידועים הדברים שמגרה, שכך זה גאולת ישראל. יש צרה לידה, וכל פעם עולים מדרגה אחר מדרגה. אנחנו מתפללים שהכל יהיה ברחמים, ושכל הכאב כבר שעברנו מספיק, ועכשיו הכל יהיה רק בנקל וברחמים, כן, בדיוק. חישנה. עכשיו באמת יש ידוע ומפורסם, ואני מזכיר את זה עכשיו, ככה שעות הספורות לפני יום העצמאות, יש פירוש של הארי הקדוש על מגילת רות. אין הרבה דברים של הארי הקדוש, הרוב המוחלט זה תלמידו רבי חיים ויטל, יש מעט שאומרים שזה הארי הקדוש בעצמו, וזה, אחד מהם זה פירוש על מגילת רות. מגילת רות, כמובן שיש בה רמזים וסודות גדולים מאוד, והארי הקדוש שם מביא רמז מופלא ביותר, וכך הוא כותב על הפסוק, ליני הלילה, והיה בבוקר, אם יגאלך, טוב, יגאל, ואם לא יחפוץ לגאולך, וגלתיך אנוכי, חי אדוני, שכבי עד הבוקר. כן? אומר הארי הקדוש, כן? זה כמובן בועז אומר לרות, אנחנו, אם יגלך הגואל יגל, אם לא אני יגלך. אבל אומר הארי הקדוש, יש פה רמז ענק לעניין הגאולה. אומר הארי הקדוש ככה, ליני הלילה מורה על הגלות. לפיכך למד של ליני גדולה על המשכת הלילה. רצה לומר אריכות הגלות בעוונותינו הרבים. ליני הלילה, כלומר יהיה גלות ארוכה וקשה. והיה בבוקר כשהתחיל להזריח עמוד השחר בזמן הגאולה, אם יגאלך טוב, יגאל. רוצה לומר, אם יתעורר אותו הטוב הגנוז מעצמו על ידי תשובה ומעשים טובים, יגאל, יהיה הגאולה מיד בבוקר. רצה לומר, בזמן הקץ הראשון, כי כמה קצים קלו עברו ואין הדבר תולה להביא תשובה. כלומר, אם יהיה התעוררות מלמטה, בבחירה, לתשובה, לתיקון, לעלייה לארץ ישראל, לבנות המקדש, זה ילך בקלות, ברחמים. ואם לא יחפוץ לגאולך, שחלילה יהיו קשיים, וגלתיך אנוכי. אנוכי זה הקדוש ברוך הוא, הוויה, אני אצטרך למעני למעני אעשה, וזה יהיה, כן, קצת כנראה יותר כואב, אבל זה יקרה, שכבי עד הבוקר. כן, אז מבאר פה, הרי הקדוש אומר ככה, חי השם, חי הוא בסוד יסוד, חי זה יסוד כידוע, הוויה, חי אנוכי, אנוכי הוויה זה תפארת, ויש בכאן רמז גדול שלא ניתן לכתוב, באשר שנוגע אל זמן הגאולה. כן, חי, יסוד שבתפארת, זה היום הזה, יום ה' באייר, שזה יום העצמאות. אומר הרי הקדוש, יש פה רמז גדול לזמן הגאולה, שאני לא יכול לפרסם, היום אנחנו כבר יכולים לפרסם. הנה התגלה, שהזמן הזה שהרי הקדוש דיבר עליו התגלה, שזה הוא, הקדוש ברוך הוא דחף אותנו. כן, הייתה שואה קשה מאוד, הקדוש אמר זהו, אני בסופו של דבר לא נותן לכם לעצור, אתם עולים לארץ ישראל, חי השם, יסוד שבתפארת, אני גואל אתכם, תוך כך נזכה בעזרת השם, לגאולה שלמה, לגילוי שכינתו יתברך בארצנו ובבית מקדשנו, גילוי שלם, לרחמים רבים, באהבה שברחמים גדולים, וכן יהיה רצון לומר אמן.